הוד השרון, ערב טוב לכולם, הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, כל הקהל שצופה בנו בבית, בשיעור הזה, שמארחים אותנו באמת תמיד כל הזמן בברכה גדולה, ומקבלים את סבר פנינו ככה בסבר פנים יפות, תמיד משפחת עטייה היקרה, שכל פעם שאני מגיע לפה, אני כבר אמרתי את זה כבר כמה וכמה פעמים, שאני מרגיש כמו בבית פה, ותמיד ככה אני מרגיש בחופשיות גדולה, שככה אנחנו באים ועוקשים פה את הקהל הצעיר, שכל פעם שאנחנו ככה באים ועושים שיעור תורה, הוא בא ומתכנס, השתבח שמולד. והיום ככה הכנו שיעור בעזרת השם, שאני חושב שהוא מאוד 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 חשוב לזמן הזה, אנחנו בעיצומו כרגע של הקיץ הגדול, חודש אוגוסט, שככה הוא פוקד אותנו בחום גדול, וככה באתי היום באמת לדבר מהלב שלי, שבשבועיים האחרונים הגיעו אליי כמה מקרים, וגם איזה שאלה ששאל אותי איזה מישהו, שבעקבותה גם הכנתי את השיעור הזה היום, שאני אומר את זה, ולצערי הרב אני אומר את זה, שמשנה לשנה הפריצות גוברת, לצערי הרב אני אומר את זה, ברחובה של עיר, שהעתיקו, לא עלינו, את מה שיש בים, העתיקו את זה כבר לרחובות, ולאט לאט, מבלי לשים לב, עם ישראל הקדוש, הטהור, לאט לאט, בלא לשים לב, הוא מאבד את הצניעות שלו, את הערך שלו, חס ושלום, ככה, שאתה רואה, סליחה שאני אומר את זה, כן, אבל במקומות שצריכים להיות הכי צנועים והכי קדושים, אתה רואה שלפעמים גם לא במקומות האלה, אלא גם במקומות של משרדים ממשלתיים, אתה רואה שאנשים שם הולכים כבר ממש, נגיד, לא בחוסר צניעות, ממש שבמקום הזה צריכים שם, כן, להבדיל ממקומות אחרים שהם קדושים, שהם צריכים ללכת גם, אתה רואה שם אנשים שאתה לא מאמין, וחד השלום, אם אתה תאיר, ישר יבואו עליך, ויגידו לך, מה, אתה חשוך, מה, אתה זה, לא, אבל עם ישראל, מה שיש לו באמת זה הצניעות שלו, זה הכבוד שלו, זה הבושה שנשארה בו. והיום אתה רואה שאתה יוצא לרחובות, למקולת, היום שאתה הולך לכל מיני, ממש, השתבח שמולד, מקומות שצריכים להיות בגדר הנורמה, היא לא מדבר בגדר הנורמה, וזה עניינים לפעמים בכלל שאפילו, כן, לפעמים אני לא משייך את זה לדת, אני משייך את זה לאנושיות נטו, אנושיות ממש, שאתה בא לכל מיני, ממש, איך אני אגיד את זה, לכל המסגרות שאתה מגיע אליהם, אתה מצפה שבמינימום, במינימום, במינימום יהיה טיפה אנושיות, כבר אין היום את זה, לצערי הרב אני אומר את זה, ממש. לפעמים הדברים האלה גם לא קשורים לכל הנושא של הדת. יש הרבה אנשים היום, כן? שגם משתבח שמו, שבאים אלינו בסוף השיעורים. ותקשיב, רבנו לא הולך לי בזה. רבנו, אני לא מוצא את הפרנסה בזה. רבנו, תגיד לי, אני מתפלל, אני לא נענה. אני שם צדקות, זה לא עוזר. לפעמים אפילו בן אדם מזכה את הרבים, מזכה את הרבים, לפעמים גם לא הולך לו. אומרת התורה, אומרים רבותינו הקדושים, אומרים חז"ל, דע לך, אם אתה רוצה להתעצם בגשמיות שלך, אם אתה רוצה להתעצם ברוחניות שלך, אם אתה רוצה להתעצם, אנחנו פה היום, אנחנו באנו לדבר גם על המצב של הדור, המצב הנפשי של הדור. אם אתה רוצה שתתרפא לך הנפש, אומרת התורה הקדושה שכל זה תלוי במה? בשמירת העיניים. שבן אדם שומר על העיניים שלו, הוא שומר על הקדושה שלו. שבן אדם שהוא שומר ממרות שווא, ממרות אסורים. וזה מה שדוד המלך אומר לשם, אסתירני, אבא אל תביא אותי, אל תביא אותי לזה למה? למרות שווא. שאני לא רוצה לראות סתם דברים, אבא. בבקשה אבא, ככה דוד המלך מתחנן לקדוש ברוך הוא. ואומרים חז"ל, דע לך, אם אתה רוצה להתקדש, אם אתה רוצה לקבל את השפע מהשם יתברך,
אם אתה רוצה שיהיה לך הכל בחיים, אם אתה רוצה את זה, תשמור על העיניים שלך. תשמור על הקדושה שלך. תשמור על הזוג עיניים הזה שהקדוש ברוך הוא נתן לך אותם. לא אומר הזוהר הקדוש, לא יפסיק ממך השפע אפילו לא לרגע אחד. עם מה? אם תשמור על הקדושה שלך. ביום שישי האחרון, בצהרי היום, אני מקבל טלפון, שמזה בעצם הכנתי את השיעור הזה. מתקשר אליי איזה בחור. טלפון שאני אומר לכם, בדרך כלל אני לא מקבל כאלה טלפונים. אני מקבל שאלות, או מישהו רוצה שעזרה במשהו. אבל הבחור הזה שהתקשר אליי, שהוא דרך אגב הסכים שאנחנו נפרסם את השיחה שהוא אמר, מה שהוא ביקש. התקשר אליי ואמר לי, רבנו אני רוצה עצה. אמרתי לו, עצה במה צדיק שלי? אמר לי, אני רוצה עצה. אמרתי לו, במה? אמר לי, אני רוצה עצה בשמירת העיניים. אז אמרתי לו, מה שכתוב בתורה הקדושה, את הגדרות שבין אדם צריך לשים לו. אם יש לו את המכשירים האלה, את האפליקציות האלה, שמורידים את האדם לתאום, לשאול תחתית, אם יש לו את זה. אמר לי, אין לי את זה רבנו. אמרתי לו, אז מה גרם לך לבוא ולשאול אותי את השאלות האלה? מה גרם לך לבוא ולבקש עצה? אומר לי, תראה, אני אגיד לך את האמת. אני לקוי ראייה. אני לא רואה בעיניים שלי כמעט. ביום, בלילה אני רואה 10%. ביום אני כמעט ולא רואה שום דבר. וגם במעט הזה שאני לא רואה שום דבר, בקושי אני רוצה עצה. איך אני יכול להימנע מהפריצות שיש ברחובות היום? מה אני יכול לעשות? מה אני אעצום את העיניים רבנו? הוא שואל אותי. מה אני אעשה? תן לי משהו שאני לא אקשל בו. חשוב לי מאוד קדושת העיניים. אמרתי לו, תקשיב, אתה מרגש אותי. אתה בן אדם שלקוי בעיניים. אתה לקוי ראייה. ואתה מבקש ממני עצות לשמירת העיניים? אוי לנו שאנחנו לא מבקשים לעצמנו שאנחנו בן פורת יוסף רואים 100%. לא 70, לא 80, לא כמוהו, לקוי ראייה. 100%! ואנחנו לא מבקשים עצות לשמירת העיניים. אתם יודעים איך התרגשתי מהשיחה הזאת? הוא רוצה להוסיף קדושה על קדושה, לא לפגום. אתה יודע מה זה יהודי בדור הזה? אומר הארי הקדוש למערכו, דע לך, יבוא דור שמצווה אצלו תהיה פי אלף מדור התנאים. בן אדם ששומר על הקדושה שלו בדור הזה, זה פי אלף יותר מדור התנאים. ככה אומר המערכו, שאמר לו הרב שלו, הארי הקדוש, בשאר הגלגולים. ככה הוא מספר. אמר לו, דע לך רב חיים, יבוא דור שהדור הזה יהיה דור שכולו השם ירחם. ומי שישמור בו על הקדושה, זה יהיה דבר עצום, דבר ענק, יותר מכל דור התנאים. שמעתי, דווקא לא מזמן, ועוד פעם לצערי אני אומר את זה, שהוציאו איזה שיר, שאני אגיד לכם, ששמעתי ילד בגיל 7 שר אותו. ואמרתי לעצמי, מאיפה? מה? איזה שיר הוא שר? מה זה המילים האלה? בוא תראה, בוא תראה, בוא תראה מה פספסת, בוא תראה. ילד בן 7. מזמזם לי אותו, אני לא מכיר אותו בכלל. אמרתי, מי מוציא שיר כזה, בוא תראה מה פספסת? בדור כזה, בוא תראה מה פספסת. דעו לכם, כותב הרב אליהו איתמרי בספר שלו שבט מוסר, שהקדוש ברוך הוא לעתיד לבוא בגיל 120 פה לכולם, שבן אדם ייפטר מן העולם, הוא יבוא ויגיד לו, בוא תראה, בוא תראה מה פספסת. אם היית שומר על הקדושה שלך, בוא תראה, אם היית שומר על הקדושה, מה היית מקבל? ילדים צדיקים, שפע, אישה צדיקה, הכל. אם היית שומר, בוא תראה.
אבל היום אומרת התורה, אלוהים של אלה שונא זימה הוא. יש משהו שהקדוש ברוך הוא שונא אותו, זה זימה. הניוף, התינוף הזה, שמראים לילדים קטנים, שילד גודל, אני גם גדלתי על שירים, אבל לא שירים כאלה. בוא תראה, בוא תראה. שמעתי את הזמר קובי אפללו. מה הוא אמר? שמישהו ייקח אחריות. אנחנו בתור הורים צריכים לקחת אחריות על השמיעה של הילדים, על הראייה שלהם. כי אומרים חז"ל, כל מהות האדם זה הקדושה שלו. כל מה שהכל זה קדושת העיניים שלו. זה מה שהוא יראה. יצא אליי איזה בחורה לפני איזה חצי שנה. אמרה לי, הכל, אין לי כלום, הכל, אין לי ברכה בחיים, אין לי זיווג, אין לי שום דבר. אמרתי לה, מה יש לך אז? תגידי לי. לא מה אין לך, תגידי לי מה יש לך. היא אומרת לי, הבנו, אין לי כלום חוץ מהלייקים שעושים לי. אין לי כלום חוץ מהתגובות שאומרים לי. אין לי שום דבר חוץ מזה. אני ריקה. אני בחושך. אמרתי לה, צדיקה, כמה עוקבים יש לך? היא אומרת לי, אין לי הרבה. יש לי כולה 12,000 עוקבים. אמרתי לה, את יודעת כמה אנשים את מחתיאה ביום? שאת מעלה חס ושלום איזה תמונה, איזה סרטון פרוץ. כל החושך את מביאה על עצמך. את אחראית לעיכוב של הזיווג שלך. את אחראית לכל מה שעובר עליך בחיים. כי את מביאה את הצרות על עצמך. אמרתי לה, חוץ מכבודך, מה זה נהיה שוק בשר? מה זה בנות ישראל חס ושלום, חס ושלום? בנות ישראל הקדושות נהיו הפקר? אני מדבר לך כמו על אחותי. תוציא את הדבר הזה מהחיים שלך, ותראי איך יהיה לך הכל בחיים. מה זה? והיית משוגע ממראה עיניך אשר מה? אומר פרשת כי תבוא, הקדוש ברוך הוא אומר בפרשת כי תבוא, היית משוגע, משוגע ממראה עיניך אשר תראה, בוא תראה, היא אומרת. כל הבעיות היום בדור, הנפשיות, נהיו אנשים משוגעים, בגלל מה? מראות העיניים. והיית משוגע, חולי נפש, ילדה בת 20 לוקחת כדורים, קלונקס. למה? בגלל שלא שמרו על הקדושה של העיניים. והיית משוגע, בן אדם השתגע. ממה? מהמרות של העיניים. אני אומר לכם, אין יום שאני לא שומע דברים, זוועות, שהנוער היום עובר. טלפונים שמגיעים אלינו מכל רחבי הארץ, וגם מחול. ואומר רבי אהרון רטה, בספר טהרת הקודש, מי הוא שומר אמונים לשם? מי הוא הבן אדם שהשם אומר, אוי, הוא שומר לי אמונים, הוא לא עוזב אותי, בשביל תאווה. מי הוא? אומר רבי אהרון רטה, זה מי ששומר על העיניים שלו, הוא שומר אמונים לי. ככה אומר הקדוש ברוך הוא. אומרת לי, הקדוש ברוך הוא שרוף עליי, מת עליי, מטורף עליי. אני יודעת את זה, אני מרגישה את זה רבנו. את לא מרגישה את זה. לא צריך להיות צדיקה בשביל... אני לא צריכה להתכסות, אני צדיקה גם בלי זה. יותר צדיקה מאלה שהולכות שם אתה יודע איפה. אמרתי לה, לא, זה לא מה שהתורה אמרה. את מדומיינת. פועל עליך כוח המדמה שאת צדיקה. את לא צדיקה. מה, אבל אני שומרת ואני עושה ואני זה. שימי הכל בצד, תשמעי רק על הצניעות. זהו. הכל. אומר השם, את מחתיאה את הבנים שלי. את מחתיאה את בני ישראל. את עם ישראל שלי את מחתיאה. הבחורה הזאת, זאת שדיברה איתי אז בסוף השיעור,
היא מחקה לידי את החשבונות, את הכל, היא אמרה לי, אני רוצה חיים חדשים. אמרתי לה, אם היית יודעת מה עובר בתוך ראש של גבר, שהוא רואה אותך ככה, בצורה הזאת, בחוסר צניעות הזאת, אני מבטיח לך, היית מתאבדת. לא היית מאמינה שזה הגבר שעומד מולך, שזה מה שהוא חושב עלייך. לא היית מאמינה. היית משוגע. אנשים משתגעים כבר. גבר שלא שומר על העיניים שלו, לעולם לא יכול לאהוב את אשתו באמת. הוא לא יכול. למה? כי הוא כל הזמן רואה דברים חדשים, יותר יפים אולי. הוא נכנס הביתה, אשתו כבר אחרי, חוץ מכבודכם, שלוש לידות. כבר הגוף לא היה כמו שהם הכירו שהיא הייתה בת 20. הוא אומר לעצמו, מה הקשר בין זה לבין מה שראיתי עכשיו? מה הקשר? אבל גבר ששומר על העיניים שלו, שהעיניים שלו רק בשביל אשתו, זה גבר שאוהב את אשתו לעולמים. לא משנה איך היא נראית. הוא יאהב רק אותה, הוא יחיה רק איתה, רק היא תהיה בראש שלו, לא אף אישה אחרת. מי זה הגבר הטיפש הזה ששולח את אשתו למכון כושר או למאמן אישי? מי זה הגבר הזה? שהוא גבר בעצמו. הוא יודע מה קורה לגבר שהוא רואה אישה בחוסר צניעות. הוא יודע! ועוד למאמן אישי, שלפני חודשיים, באחד מערי המרכז בארץ, גבר התקשר אליי, אומר, תפסתי את אשתי על חם. שמתי לה כל מיני מה שצריך, ותפסתי אותה. עם המאמן האישי, שחשבתי שהוא בכלל לא אוהב נשים, הייתי בטוח, זה מה שהיא אמרה לי. ותפסתי אותה בוגדת איתו. מי זה הגבר הזה? הוא מרים, אל תעשי ככה, תגיעי ככה, תעשי ככה, לא ככה, תרים איתה משקולת ככה, והוא נוגע באשתך, יא טומטום. אתה נורמלי? איפה הראש של האנשים היום? אתם חושבים שהאיסור הזה של ה... לא תטרו אחר לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם, זה רק לגברים? זה גם לנשים? שגם לאישה אסור להסתכל. היא חוזרת מאיזה אירוע. לא עשתה שום דבר. נכנסת הביתה. רואה את בעלה. הקרס שלו פה והוא שם. נהיה כבר בן פורת יוסף עם השנים. לא עושה עדיין שום דבר. היא רק נכנסת לטלפון ורואה את חברה שלה במולדובה. עם הבעל שלה, עם קוביות בבטן, מסתכלת ואומרת, מה הקשר בין מה שאני רואה פה לבין מה שאני רואה פה? הקדושה הזאת של העיניים, אומרת הגמרא בירושלמי בברכות, ליבה ואינה תרי סרסורי דעבירה, הלב והעיניים זה שתי הסרסורים שמושכים את האדם לעבירה. הכי גדולים. ראיתי, לא עליכם ולא על אף אחד מעם ישראל, ראיתי אנשים שלא שמרו על העיניים שלהם, וכל הזמן העיניים שלהם כמו, איך התורה אומרת, ולא תטורו, כמו תיירים מכאן לכאן, מכאן לכאן. ואומר לי אביך איתהי, זה השם שלו, אומר לי, רבנו, אני רוצה בבקשה ממך, תן לי עצות לשמירת העיניים. אבל אני אומר לו, צדיק שלי, אתה בקושי רואה. הוא אומר לי, גדר על גדר אני רוצה. ואנחנו, שאנחנו בן פורת יוסף, רואים ושומעים, עוד יש כל מיני חצופים לפעמים בשיעורים שאומרים לי, אז למה הקדוש ברוך הוא נתן עיניים? שיהיה מה לראות ולא תראה, שיהיה הכל ולא תראה. לקבל שכר על מה? על שמירת העיניים. בשביל זה הקדוש ברוך הוא נתן לך עיניים.
לא כדי שתשוטט איתם כמו איזה ממטרה. שאתה מדבר עם איזה בחורה באינסטגרם, תחשוב אולי זו הייתה יכולה להיות אחותך, אולי זו הייתה אחותך אולי? אולי זו הייתה יכולה להיות אחותך? היית רוצה שככה ידברו? לא לאחותך, זה פחות כואב, לבת שלך? חיים שלי אתה אומר לה, ואני שומע כל מיני במקומות שאני הולך, וואי ראית, ההורס הזה שלח לי הודעה, בדיוק ההורס הזה יהרוס לך את החיים. חושבים, אני לא יודע מה חושבים היום. עדן צדיק שלי, אני לא יודע מה חושבים היום. מה קורה לנו? מה קורה? מה קורה? אני שואל. במקומות שאני מגיע. תרי סרסורי דעברה. העיניים רואות והלב ישר חומד. עם כיפה, בלי כיפה. עם כיפה לפעמים, לא עליכם. הולך לים עם כיפה על הראש. לים מעורב. ואחרי זה אומרים לי, למה אתה לא... למה אתה לא רוצה לבוא לים? יש שם גם דתיים! זה דתיים? אומרת הגמרא, אפילו הייתה בידו כתורת משה רבנו. אפילו הוא קיבל תורה כמו משה רבנו. הייתה לו ביד, התורה. כמו משה רבנו, ולא שמר על עיניו, לא ינקה מדינה של גיהנם. הגמרא לא מחלקת אם זה גיהנם בעולם הזה או גיהנם בעולם הבא. ואני לא אחד שמפחיד. אני אחד שאומר את מה שכתוב בתורה שלנו הקדושה. אומרת התורה, אין יצר הרע שולט אלא במה שעיניו רואות. מה שאתה מראה לו, שם הוא שולט. מה שאתה מראה לו, לשם הוא ילך. מה שאתה מראה לו, שם הלב יוביל אותך. אבל אם תשמור על זה, זה יהיה רק שלך ושל הקדוש ברוך הוא. לפני 6 שנים, בעיר יבנה זה היה, כן. הלכתי עם אשתי, אמרה לי, תקשיב, אני רוצה שתבוא איתי, אני רוצה לקנות בגדים. אמרתי לה, איפה? היא אומרת לי, יש איזה מעצבת אחת בעיר יבנה, קוראים לה שירלי אוסדון. אמרתי לה, בואי ניסע בבקשה. נסעתי איתה. אנחנו מגיעים לשם, במדרגות, אני רואה כל מיני תמונות, חצי צנועות, חצי לא צנועות. אמרתי לה, את בטוחה שהגענו למקום הנכון? היא אומרת לי, כן, זה פה, יש פה שלט. אתה לא רואה? שירלי אוסדון. אמרתי לה, אני רואה? טוב, היא נכנסת, לא נעים שמה להיכנס, אז אני חוץ מכבודכם, אני מחכה בספה של המשלמים. זה מחוץ למקום. יש את הספה הזאת, איפה שכל הגברים המשלמים. הם יושבים שם. באתי, היה שם גם עוד אחד איתי, גם הוא משלם, הוא מחכה לשלם גם. השתבח שמו לעד. שנשלם רק לבגדים צנועים. השתבח שמו. והוא יושב שם והוא מחכה איתי. פתחה בינינו שיחה, דיברנו קצת על קצת על התורה, קצת על הזה, קצת על כל מיני דברים, השתבח שמו. ואז אחרי איזה 40 דקות אשתי קוראת לי לשלם. אני נכנס. אני רואה את המעצבת. אני שואל אותה, סליחה, אני יכול לשאול אותך שאלה? היא אומרת לי, מה? אמרתי לה, תראי, אני בדרכי לכאן, בעלייה, אני ראיתי שם תמונות גם צנועות, גם לא צנועות. את יכולה רגע, זה בסדר אם אני אשאל? את יכולה רגע להסביר לי מה היה פה? היא אומרת לי, אני אסביר לך. אומרת לי, לפני כמה שנים הייתי מוכרת פה סמלות ערב. 60 סנטימטר בד, הייתי מוכרת בין 400 ל-600 שקל. היה לי פה סמלות ערב, הייתי משווקת לכל החנויות בארץ. אמרתי לה, ואיך פתאום אני רואה שהכל השתנה פה לבן פורת יוסף, אני שמח מאוד. הכל מפוצץ מלות צנועות, הכל. תראה, איך זה השתנה? אומרת לי, תראה, לפני לא מעט זמן, אח שלי, זה היה התופר של כל הבגדים פה. יום אחד הוא חלה בדלקת פרקים,
ולא, היא אומרת לי, ולא מתים מזה רבנו, מדלקת פרקים לא מתים. הוא נכנס לבית חולים, בבית חולים הוא נדבק באיזה חיידק, תוך חודשיים הוא נפטר. היה לי צער מאוד גדול מזה, לא ידעתי מה לעשות. אבל המשכתי את המפעל שלו, במשך שנתיים. ואחרי שנתיים, הוא בא לי בחלום. תראו מה זה, מסר מהעולם הבא. היא אומרת לו, יצחק, בחלום, היא מספרת לי. מה זה, מה אתה עושה פה? חבק, מה אתה עושה פה? אמר לה, שירלי, אני חייב להגיד לך משהו. תתחיל למכור רק בגדים צנועים, אני מבקש ממך. רק בגדים צנועים, שמעת? מה, אבל היא לא הספיקה להגיד, היא התעוררה. אתם יודעים מה זה, איזה זכות זאת לקבל מסר מהעולם הבא? היא אומרת לי, זה בכלל לא היה במחשבה שלי, בכלל אני לא חשבתי על זה. פתאום הוא בא לי בחלום. אומרת לי, רבנו, קמתי. סחורה של בין 800 אלף שקל למיליון שקל. מכרתי את כל הבדים, אתה לא תאמין בכמה, ב-30 אלף שקל. לאיזה ערבי. רק את הבדים, 30 אלף שקל. כל הסחורה. יש לי עוד אח שהוא שותף איתי. מה זה, פה, שם, התעורר בינינו גם איזה ויכוח קטן. אבל אני עושה מה שאחי אמר לי. אני לא מחתיה יותר את בנות ישראל. אני מלבישה אותם רק בבגדים צנועים. וזה מה שהוא אמר לי בחלום. ומאז רבנו, על בגד, אני מפסידה כסף. מה שהייתי פעם מרוויחה פי חמש. היום אני רק רוצה להחזיר. ואני שמחה, היא אומרת לי, שהבנות שהיו באות ומתלבשות פה בפריצות, באות ומתלבשות פה היום בקדושה ובתארה. אתה יודע כמה כאלה התלהבו? יש כאלה גם כמה שעזבו אותי, אבל יש כאלה שהפכו את כל המלתחה שלהם. משירלי אוסדון שמלבישה בבגדים לא צנועים, עכשיו שירלי מלבישה בבגדים רק צנועים. התחילה לבכות. והלכה לתוך המשרד ואמרה לי, אני מצטערת, אני בהיריון, זה ההורמונים שלי. אני מתרגשת שאני מדברת על אחי. כי הוא הביא לי דרך חדשה, לא להחטיא את בנות ישראל. צניעות של עם ישראל. אומר שלמה המלך, עוז והדר לבושה. למה היא לבושה? כי היא תשחק ליום אחרון. ביום האחרון היא תשחק על כולם. שיתלבשו בחוסר צניעות בשביל לייקים. שיתלבשו כאילו היא הולכת למכון כושר והיא לא הולכת. היא רק מעלה תמונה כאילו היא הולכת. עליהם היא תשחק. מי שמה? מי שהתלבשה בעוז. הייתה לבושה. כי זה לא בושה. זה לא בושה. להיות שונה מכולם זה לא בושה, זה זכות גדולה. אתם יודעים מה זה? הקדושה הזאת של עם ישראל. אומר הזוהר הקדוש, הקדושה של עם ישראל מקרבת את הגלות. הקדושה של עם ישראל מקרבת את הגאולה. וחד ושלום, החוסר צניעות, השם ירחם, מביאה עלינו גלויות על גלויות. אנשים חושבים שהם חכמים גדולים. לא, זה לא משפיע עליי, הוא אומר לי. אני רואה בחורות, הכל בסדר. לא משפיע עליי. אומר השערי תשובה. דע לך, אדם שנה בעבירה, שנה ושנה בה, וראה ושנה ושנה, והמשיך לעשות את העבירה הזאת, אומר השערי תשובה, נעשה לו כמו היתר. בוא תגיד לי, איפה זה כתוב
צריך לשמור על העיניים. אז אתה מראה לו, לא, השם, הוא לא התכוון לזה. זה כמו אטרניה לו. ואתה חושב שאתה יותר צדיק ממי? לא, זה לא יעשה לי כלום, הכל בסדר. אומרת הגמרא, אתה חושב שאתה יותר צדיק מרבי עקיבא? מרבי מאיר בעל הנס? מרב עמרם? שהגמרא אומרת עליהם שהם התלוטצו על עוברי עבירה? אמרו, מה זה יצר הרע? מה זה יצר הרע? ישר הקדוש ברוך הוא הראה להם שאין אפוטרופוס להריות. שכמה שיש לך תורה וכמה שיש לך קדושה, אתה ברגע יכול ליפול. בשנייה. כל שכן מי שאין לו תורה. אומרים לקדוש ברוך הוא כל יום, אבא, והאר עינינו במה? בתורתך. נתת לנו עיניים כדי שנלמד תורה. והיו עיניך רואות את מוריך, שתראה רבנים קדושים, שתלך תראה תלמידי חכמים, שתראה שיעורי תורה, שתשמור על, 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 על העיניים שלך, על הקודש. זה התריס, אומרת הגמרא, לכל עבירה שיש. בוא תראה, אני אומר לכם, בוא תראה, אומר הקדוש ברוך הוא אחרי 120 שנה, בוא תראה מה פספסת על שלא שמרת על עצמך ועל הקדושה שלך. בואי תראי מה פספסת, כי החיים האלה עוברים. ימי שנותיך בהם 70 שנה, ואם היית בגבורות, זה 80 שנה. אומר משה רבנו, כי גס חיש ונעופה, פח. הכל נעלם. אתם לא רואים שלפני יומיים היה שבת, ומחר תכף עוד פעם שבת. עוד, הכל עובר מהר. בזמן הזה שיש לך, תשמור על הקדושה. בת ישראל זה לא הפקר חס ושלום. בת ישראל זה קודש קודשים. עובר עכשיו חד ושלום, מראה לו צנוע, תוריד את העיניים. תוריד אותם למטה. אבל מה, אני לא הולך ברחוב? תלך ברחוב. אבל עובר מראה לו צנוע, תוריד את העיניים. אומר החידה הקדוש, אומר רב חיים מוולוז'ין, ברגע שהורדת את העיניים, יורד על הבן אדם שכינה. הוא יכול לבקש מהקדוש ברוך הוא כל מה שהוא רוצה. זה התורה שלנו. כל המחלות נפש האלו של הדור, אנשים נהיו משוגעים, למה אומרת התורה? והיית משוגע ממראה עיניך, אשר תראה. תראה לאן הדור הזה הולך היום. בשבילך, בשביל הילדים שלך, אם יש לך חס ושלום, תמונות לא צנועות מסתובבות, תמחקי אותם. תעלימי את זה מהחיים שלך. את לא צריכה את זה. אתם יודעים כמה גברים אמרו לי את זה? וחוץ מכבודם של אנשים שיושבים פה, נראה לך שאני אתחתן עם אחת כזאת? שכל העולם כבר ראה איך היא נראית? נראה לך? שכולם כבר יודעים איך היא נראית, חוץ מכבודכם, בבגד ים, נראה לך, אומר לי? תשאל גבר, כל גבר, מה הוא רוצה? אישה שהיא בחוסר צניעות או בצניעות? כל גבר, נורמלי, לא משוגע. מה הוא יגיד לך? רבנו רק צנוע. שאלו פה את כל הגברים. אם הוא היה רוצה שאשתו, חד ושלום, יראו אותה כולם. יש לי זוג חברים, לפני כמה שנים. ניסיתי להסביר לאישה, מה זה אישה שמתחתנת. הרי את מה? מקודשת לי. מובדלת לי מכל אנשים. איך את נותנת לעצמך שכולם יראו אותך את מה שבעלך רואה? איך? זה רק השיגעון של הדור הזה, ללכת אחרי העדר. ואומר הקדוש ברוך הוא בשיר השירים, צאי לך בעקבי הצון, את לא קשורה לצון הזה, תלכי הצידה, את קודש. כל הכבוד של האישה זה כל כבודה בת מלך פנימה, ממשבצות זהב לבושה. זה כל כבודה, מה זה בת מלך? שהיא לבושה. שהיא לא נותנת לאף אחד לראות אותה.
אישה שרוצה ברכה בחיים, הכל. תצניעי את עצמך. תכסי את עצמך. אין הברכה שרויה אלא בדבר שמה? סמוי מן העין. שלא רואים אותו. ככל שיותר בן אדם חושף את עצמו, חד ושלום אישה שחושף את עצמה, יותר דברים גרועים יכולים לבוא אליה. יש מלא עיניים עליה. היא כל רגע מעלה מה היא עושה. שום דבר לא מוצנע אצלה. קודש. העיניים האלה זה קודש קודשים. בואו תקשיבו מה הגמרא אומרת. הגמרא אומרת במסכת סנהדרין דף ע"ה שיום אחד היה בחור, ככה הגמרא אומרת, מעשה באדם אחד שנתן עיניו באישה אחת והעלה ליבו טינה אליה. מה זה טינה? שאומרים לבן אדם אל תשמור טינה, נכון? זה אל תשמור איזה משהו בלב. אל תשמור. הוא הכניס אותה ללב שלו. שמר טינה. והיא לא רצתה אותו. הוא חלה. נפל למשכב. באו הרופאים. הרופאים אמרו לרבנים, אם הוא לא יהיה איתה, הוא ימות. אם הוא לא יהיה איתה, הוא ימות. באו הרבנים אמרו, ימות ולא יהיה איתה. מה, ככה? כן. ככה הגמרא אומרת, ימות ולא יהיה איתה. טוב, אז רק להסתכל. לא! ימות ולא יסתכל עליה. רק לגעת לה ביד. ימות ולא ייגע לה ביד. מה זה, בנות ישראל זה הפקר? תראו איפה הגמרא הולכת. לא ייגע בה, לא יהיה איתה. טוב, ידבר איתה מאחורי קיר. לא ידבר איתה גם. זה השם ירחם. הגמרא אומרת על הדברים האלה. לא ייגע בה. לא יהיה איתה, לא יראה אותה. וממה הכל התחיל, אומרת הגמרא? מעשה באדם אחד שנתן עיניו. הוא נתן עיניים במשהו שלו שלו. הוא נתן את עיניו. אומרת הגמרא, דו לכם, חס ושלום, מי שנותן עיניים במה שלו שלו, גם מה ששלו לוקחים לו. ככה אומרת הגמרא במסכת סוטה. כל הנותן עיניו במה שלו שלו, גם מה ששלו לוקחים לו. לא רק שהוא לא מקבל. העיניים האלה, רבותיי, אני אומר לכם את זה מדם ליבי, כולם פה כמו אחים שלי. תשמרו על העיניים האלה מכל משמר. אל תלכו למקומות שיש שם פריצות שאפשר ליפול. שני שותפים עכשיו מצפון הארץ. עכשיו, לפני חודשיים זה היה. אחד מהם הרים את השני. לא היה לו מה לאכול, אמר לו בוא תהיה שותף שלי. אמר לו אבל אין לי כסף להשקיע, אמר לו בוא אתה אחי. אחרי כמה חודשים ההוא הסתדר, קנו בית ביחד. זה גר פה וזה גר פה, בקוטג' בחום הזה, בדופקס כזה. היה להם בריכה באמצע, שמשותפת להם. אתם יודעים מה קרה? זה השותף, החבר הטוב, שנתן לחבר שלו עזרה והרים אותו. יום אחד הוא בא הביתה, רואה את אשתו לא כתמול שלשום. מה? הכל בסדר? כן, הכל טוב. באמת, כן, ראה חודש, חודשיים, משהו לא בסדר איתה. אישה ישר, ישר, רואים. אישה היא כל כולה רגש. היא כל כולה פנימיות. בגלל זה היא מתרגשת מכל לייק, מכל דבר, מכל תגובה היא מתרגשת. כי אישה היא פנימית. שמה לה בלש פרטי. תפס אותה עם השותף בתוך הבריכה המשותפת. מה אתה עושה? מה אתה עושה? חבר, אח, הכל. אתה נותן לו לראות את אשתך ככה? מה אתה משוגע?
אתה הרי גבר. עם כיפה, בלי כיפה, זה לא משנה, גבר זה גבר. הגמרא מוכיחה את זה. מה אתה עושה? אני אומר לכם, רבותיי, זה הולך ומדרדר מיום ליום כל השיגעון הזה. מיום ליום אתה לא קופץ מרגע לרגע. אני אומר לכם את זה, רבותיי, אני באתי לפה היום, משפחה היקרה, שכל פעם הם מזמינים אותנו, כבר אני לא זוכר, זה הפעם לא יודע כבר כמה שלי פה, שתבח שמולד, שמגדילים תורה, שמביאים אנשים פה, שתבח שמו, לשמוע שיעור תורה, שבדור הזה היום זה דבר יקר, שאין לו שיעור, דבר יקר מאוד מאוד, שמה ששיעור אחד עושה, מה ששיעור תורה אחד עושה לבן אדם. כך על עצמך. תהיה 40 יום. 40 יום בלי כל הדבר הזה. אני מבטיח לך. אני מבטיח לך ש-40 יום בלי כל הגועל נפש הזה. בן אדם מרגיש פתאום את הקדושה שלו. בן אדם פתאום מרגיש אוויר בפנים, ולא חושך, ולא שאול תחתית, ולא חושך. מי שנמצא במקומות האלה, אני מבטיח לכם, הוא הולך לישון בלילה עם חושך, בלי שאני מכיר פה אף אחד. למה? כי אין לו אור. הוא רק מחשיך את עצמו. אין לנו אור אלא התורה הזאת, שנאמר תורה היא אורה, שמאירה את דרכו של אדם. אנחנו מתחננים לשם יתברך כל בוקר. אבא, ואיר עינינו במה? בתורתך. שאם יש לנו עיניים, אבא, לראות, שמה נראה בהם? נראה בהם תורה. שאלתי את הזוג הזה, את החברים שלי, שהם שנים חברים שלי. אמרתי לה, בואי, יש פה רק עכשיו אנשים קרובים פה בתוך הסלון. לכי תצאי. שימי עלייך את מה שאת שמה שאת הולכת לים. רבנו, אני לא מאמינה שאתה אומר לי את זה. אתה לא מתבייש? חשבתי שחזרת בתשובה. אמרתי לה, נכון. מה הבעיה? אנחנו רק אנשים קרובים פה, משפחה. לכי תשימי, תצאי. תגיד לי, אומרת לי, אתה משוגע? זה לא יפה. אמרתי לה, ושאלפים חולי נפש סוטים, רואים אותך בים, בבריכה, במקומות לא צנועים, זה בסדר? את שומעת מה את אומרת לי? אנחנו פה רק משפחה קרובה. מה הבעיה? התחילה לפקוט. באמצע השיעור זה היה. אמרתי לה, ככה בדיוק הקדוש ברוך הוא בוכה על הבנות שלו. כמו שאת בוכה עכשיו. שסוף סוף נפל לך הסימון. שאת הגוף הזה צריך לראות רק בעלך. ורק הוא. רבותיי, קהל קדוש, אני שמח שהגעתם לפה היום. זה היה שיעור, קודם כל, לחזק את עצמי. כי כל אחד צריך חיזוק בעניין הזה, של שמירת העיניים, של שמירת הקדושה והטהרה. בנות ישראל הקדושות, בקשה ממכם, אני ממש בתחנונים כל פעם מחדש, אל תחתיאו את בני ישראל. תשמעו את מה שדיברנו פה היום על הבחור שביקש עצה לשמירת העיניים והוא בקושי רואה. שתדעו לכם שכל האנשים האלה שמחתיאים את עם ישראל עם השירים המתונפים האלה, אומרת הגמרא במסכת סוטה דף ממזיין, שכל מי שחטא והחטיא את הרבים אין מספיקים בידו לעשות תשובה. ורבי נחמן מברסלב, שהוא גדול הגדולים, בכף זכות, גדול הגדולים, הוא כותב בספר שלו, בספר המידות, שמי שהסית והדיח את עם ישראל לעבירה, אין דנים אותו לכף זכות. עם השירים המתונפים האלה, עם המראות המתונפים האלה.
בשמיים לא דנים אותו רגע אחד לקף זכות. גדול הגדולים, רבי נחמן אומר את זה. קף זכות, איזה קף זכות? על מי שמוריד את מות ישראל לתהום רבה. על מי שחס ושלום מחטיא את בני ישראל לשאול תחתית. איזה קף זכות? לא, אבל רבנו כותב, אבל בוא אני אראה לך באיזה מקום הוא עוד כותב. שלא דנים את מי שמחטיא את עם ישראל. בקליפ אחד קטן שלה היא מורידה חללים חללים. עם ישראל הם קודש קודשים, תכניסו לכם את זה לראש. בנות ישראל הם לא הפקר של אף אחד. אל תעשה לאף בחורה מה שלא היית רוצה שיעשו לבת שלך, לאחותך. אל תעשה. כי הקדוש ברוך הוא מידה כנגד מידה הוא. מה שאתה עשית להם חס ושלום יעשו גם לבנות שלך. בנות ישראל הם קודש. וביחד עם ישראל הם קודש קודשים. שהקדוש ברוך הוא יברך את הבית הזה. שישמע בו תמיד כל ססון, כל שמחה, כל חתן וכל כלה, וכל מצלות החתנים, משתבח שם הולד, שמזכים אותנו בן פורת יוסף בבשורות טובות תמיד, ותמיד מארחים אותנו בשפע גדול, ו... נותנים מביתם שהקדוש ברוך הוא חנן אותם להגדיל תורה ולהדירה, ונותנים לנו פה לעשות שיעורי תורה. בן פורת יוסף גם מצולמים עכשיו, באמת שזה דבר שהוא גדול, שהוא עצום. ואני מודה למשפחה היקרה ולאחים הקדושים משתבח שם הולד, משפחת דתי היקרה, שאני אוהב אותם מקרב ליבי, ואני מודה להם באופן אישי על זה שהם מזכים את עם ישראל ונותנים מהמעט שהשתבח שם הולד, שהשם חנן אותם, לבוא ושנעשה פה שיעורי תורה מדי פרק זמן שאנחנו באים ומתאמצים להגיע. וכל מי שככה יהיה מעוניין לבוא ולהזמין שיעורי תורה יכול בטלפון שאני אתן אותו עכשיו, שזה 052-977-1033. עוד השרון, קהל קדוש, נהניתי איתכם. אני מקווה שהשיעור הזה עזר לנו להחכים ולדעת שאנחנו חייבים, חייבים, חייבים להתחזק בקדושה, שזה מה שיחזיק את האדם בימים הנוראים האלה, בימים הלא פשוטים האלה. ואני, מה שבאתי, ובאמת, אני אומר לכם, מה שזעקתי היום זה היה מדם ליבי, ממה שאני שומע יום-יום, מבנות ישראל ומעם ישראל, שאני לא רוצה שהדברים האלה יקרו, ואני משתדל באמת לבוא ולדבר על הדברים כמו שהם. ואני לא מגזים אפילו להפך, אני מקטין את הדברים, כדי שאנשים אולי לא ייפגעו. אני מדבר את הדברים האלה מעומק ליבי, כדי שאנשים ידעו שעם ישראל זה קודש קודשים, וצריך לשמור על הקדושה שלו, ועל הצניעות שלו, ועל כל מה שקורה מסביב. שהקדוש ברוך הוא ישמור אתכם, ויזכה אתכם תמיד בקדושה, בשפע, ובתארה, ובבנים שכרים בעזרת השם לעבודתו יתברך, ושהקדוש ברוך הוא יביא את משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש. אמן. כמו כן, השיעור הזה היה לרפואת לילי, לאה בת ז'נט וסמי בן פיבי, ולהצלחה בעזרת השם בכל הדברים ובכל העניינים, לויקטור בן שושנה רוזה, שם ישמרו ויחייהו, וייתן לו שפע פרנסה ובהצלחה בכל אשר ילך, אמן כן יהי רצון.